אני אין לי פחד, תמיד שם את הדגל ומגיע לדגל. If you want to shoot, shoot, don't talk. אני בחיים שלי יצא לי ככה לעמוד כמה פעמים, מה שנקרא, על בימת המנצחים. התחרות המשמעותית הייתה בסוף מלכת היופי של ישראל. מי יכול עליה? מלכה? אי אפשר להצלם ממנו. ווילי, ווילי. אז למה היא עזבה אותי? שהיא מלכה. אני חושבת שהיתרון שלנו זה באמת העבודה שלנו כצוות. אנחנו פה, ומי שרוצה להוריד אותנו צריך להילחם בנו. אני הבטחתי לליאם. אני הולך לשמור לך על אימא, ואני מחזיר לו אימא אלופה. זו האימא של הבן שלי. היא לא תיתן לי לא לנצח. סוף העולם, הריאליטי החדש של השנה. בקרוב, בערוץ 10.